ברוך השם יש משפחה ברוכת ילדים של בעלי תשובה למעלה מ-20 שנה שמכניסים את ביתם לחופה ואין הפרוטה מצויה בכיס. לכן כל מי שיכול לעזור במצווה כל כך חשובה של הכנסת כלה, תבוא עליו הברכה. כפשוטו, אנחנו מכירים את המקרה מקרוב, אין למשפחה אפילו שקל אחד לחתונה. וכולנו מקווים שממש בקרוב החתונה תהיה בשמחה, ולכן כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה.